היי, שלום. ברוכים הבאים לסרטון הטוטוריאל של איך מנגנים את Somewhere Over the Rainbow של השמן הזה, אוקללה. ישראל, צ'יקה צ'יקה פירה פורו. משהו יהודי בהווייני שכזה. בקיצור, אני כאן בו ישנה, באתי לספר לכם, הבאתי פה את הבובה שלי, את דנה פאר, כדי שהיא תהיה דוגמנית הידיים שלנו ותראה לכם מה עושים באוקללה, וגם שתיתן אווירה וצחוקים. ובקיצור, אז הנה אנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים ככה. קודם כל, למה אנחנו פה? אנחנו פה בקצרה, כדי שאתם תלמדו לנגן את Somewhere Over the Rainbow, שזה שיר ככה קלאסי לאוקללה, זה חשוב. עכשיו, אנחנו צריכים את השילוב שלכם, של שימוני, של ההתמדה שלך, ושל נדר, של הזמן שלך. אתם ביחד צריכים, אתם מרימים את הפרויקט הזה לשמיים, אתם שולחים לנו חזרה סרטון תוך כבר כמה חודשים של הלו, עזבי לי את היד. עושים זה, מרימים ושולחים לנו חזרה, כדי שאנחנו נראה, הופ, איפה הנקודות? הלו, איפה הנקודות? בקיצור, יופי. אז נתחיל בלמד אתכם לפרוט, אוקיי? למה אין בו הנקודות באמת? לא יודע, תדעו, את מוכנה? כן. יופי, אז זה הולך ככה. רגע, אז בוא ניקח אקורד C, סבבה? C, אוקיי. כמו ישנה? כן, קדימה, תראי להם, זה הולך למטה, למטה למעלה, למעלה למטה למעלה. נגני את זה ברצף לאט, כדי שהם יוכלו להיכנס לאווירה. יופי, אולי קצת יותר מהר? עוד קצת? עוד קצת? עוד קצת? עוד קצת? אוקיי, זה המהירות בערך, תשארי על זה כדי שהם יבינו שזה המהירות של השיר. אוקיי, קלטנו את זה, אפשר להתחיל להגיד תכלס? כן. יופי. אז נמשיך, לא, זה לא לפרסום. נמשיך עם האקורדים. אז איך מנגנים את האקורדים שיש בשיר? יש לנו מספר אקורדים, נעבור עליהם עכשיו, ודנו לדוגמנית הידיים שלנו, תראה לנו איפה שמים את האצבעות. יופי. נתחיל עם האקורד C. האקורד C, מניחים את האצבעות ככה. בדיוק. מניחים אצבע על המיתר הראשון בסריג השלישי, וזה הכל. זה אקורד C. נעבור מפה ל-C מייז'ור. הוא מאוד דומה. שמים אצבע על המיתר הראשון בסריג השני. זאת אומרת, יורדים שריג אחד. הבנת? יופי. ממשיכים לאקורד F. האקורד F, שתי אצבעות. אחת על המיתר השני בסריג הראשון, ואחת על המיתר הראשון בסריג השני. יפה. זה F. מה? אחד במיתר השני בסריג הראשון, אוקיי. והמיתר הרביעי בסריג השני. בתור דוגמנית ידיים, מה זה רועשת? יופי. האקורד G. האקורד G מורכב משלוש אצבעות. אצבע אחת, מיתר ראשון שריג שני, אצבע שנייה, מיתר שני שריג שלישי, ואצבע שלישית, מיתר שלישי שריג שני. בדיוק ככה. יופי. האקורד AM, אצבע אחת בלבד, במיתר הרביעי, בשריג השני. יופי. והאקורד, מה זה? יש לנו F9, שתדע איך. אקורד מאוד מסובך, הוא הולך ככה. אצבע אחת, מיתר שני, שריג שלישי, ואצבע שנייה, מיתר רביעי, שריג שני. חוץ מזה, בהמשך השיר, מופיע גם באקורד EM, שמורכב משלוש אצבעות. אצבע אחת, מיתר ראשון שריג שני, אצבע שנייה, מיתר שני שריג שלישי, ואצבע שלישית, מיתר שלישי שריג רביעי. זה נשמע מסובך, זה לא תסתכל על הידיים, פתאום נהייתי צרפתי. והאקורד האחרון הוא E7. E7 מניחים על אצבע על המיתר הראשון בשריג השני, אצבע על המיתר השלישי בשריג השני, ועוד אצבע במיתר הרביעי בשריג הראשון. לא יודע למה, בסוף כל אקורד אני הצרפתי. רק רוצה לציין שאם אתה לא מבין, תמיד אפשר לפתוח באינטרנט ולראות אקורדים שוב, למרות שאפשר גם לעשות אחורה. אוקיי. בוא ישנה? יופי. אפשר להתחיל? כן. השיר מתחיל בפתיח. פתיח ללא מילים. בואו ננגן אותו יחדיו. מוכנה? כן. יד, מוכנה? מוכנה. אוקללה? מוכן. בוגי? מוכן. מתחילים. 1, 2, 3, 4.
שהוא כבר מלווה בצלילים של או. אנחנו נשאיר אותו עכשיו ביחד. מוכנים? 3, 4, ו... כן, 2, 2. הסימנים הכחולים זה כמה פעמים עשו את האקורד. נכון. מה ישאלה? פעם אחרונה שאתה 1, 2, 3, 4. יופי, עכשיו מתחיל השיר עצמו. איפה האקורדים? סליחה מוישלה, אני מתנצלת. בבקשה. מוכנה? כן. מוכנים? כן. 3. רגע, אבל מוישלה, אתה שר? לא, אבל אתה צריך לשיר. אני אזמזם. אבל אין מה לעשות, אם לא תשיר, אבל יכול אנחנו לא שנשמע כמו נבין את צפרדע שייך הסדר. לצרפתי. אוקיי, אז מוישלה שר. אוקיי, 1, 2, 3, 4. Somewhere over the rainbow. Where? Way up high. There's a frog eating Frenchman once in a lullaby. שוב פעם, בית חוזר. Somewhere over the rainbow. Where way up high. There's a frog eating Frenchman once in a lullaby. רגע, הנה בא הגשר. I wish upon the star right at where the broken far behind me. When trouble, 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 tram. Flinku, slinku, flinku, dim, pang, ting, pang. שמי חוזר לבית. Somewhere over the שמיל, way up high. תורך, תשירי, קדימה. Where the shmil will take you. Oops. לא נורא. מה עכשיו? מה? כן, ואז הגשר זה חוזר על עצמו וזה. אוקיי, אז בסדר, נראה לי עשינו מספיק, נראה לי כן. שכן, הבנתם את השיר. עכשיו תורכם, אנחנו מחכים בכיליון עיניים שתשלחו לנו חזרה לראות איך יצא. כמובן שאנחנו רוצים גם לשמוע את המילים האמיתיות, לא פרוג איטינג מרשמלו. אז שיהיה בהצלחה, אנחנו כבר מתגעגעים אליכם המון המון המון, וחסרים לנו המון, ואנחנו אוהבים אתכם המון, ומקווים שיהיה לכם המון כיף, המון בהצלחה, ונשיקות, תשמרו על קשר ועוד משהו? ביי! ביי!